אוקיי. צ'אנל אחד. צ'אנל אחד. התחלנו. זה מתחיל. עכשיו זה, אגב, זה הפרק השני של אותו פרק. כי זה כל עשר דקות מתחיל. היי, דניאל, תקל מה לי יש. תקל מה לי יש, שלך אין. נו, יזד, למה הכל הולך אליו? דני, נראה לי שאני יודע מה הולך, מה הוא התכוון. תקל מה לי יש לך אין. גם לי שפרתי שאני שמחרתי. איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? מה זה? מה קרה פה? איפה אתם או שמתחיל לפרסל הדרך שלי? איפה? אורי, איפה אתה או שאתה מתחיל לפרסל את המען הרי? בלעדיך נו, אני חכה סתרים, בגעת בך אני לא, אל תדאג, אני הולך לסייר עומד עם עליון הכלל יראו אותך מתישהו יראו אותי מתישהו אני אעשה כזה עם שיער ארוך וכזה עם שם של הלווין וכזה עם אחד כזה גדול אני אחלה ידע. זה גדול אחד. וכמובן שיש לי גם... אני אראה לאורי את סקילים לעתיד שלו. סקילים לעתיד שלו. וואו, די, דניאל, תפסיק להיות זונה ולהרוג את הכל פה. אני תמיד זונה קטנה. אוי, הוא מתקיף את חצי שלו מלמה להבין. איזה, זה לא אלוהים עוזר לו, זה אחר שבחיים שעוזר לו. כן, זה משחק ילדים, הוא כזה יורך חץ אחד כזה ברגיל, והכל מת. לא, יש לו מתקפת. אם הוא מתחיל להשתמש בסקילים, וואי. מה זה, כשאני מקבל את הסקילים זה מתחיל לעבור ל... די, הוא הרק את הבוס במתקפה אחת. כשאני משתמש בסקילים זה מתחיל לעבור לרובוטים. זהו, אנחנו גמרנו. די, למות, אתה יודע כמה מהר גמרנו את המשימה? מחבלים. דני, הוכיח את זה בעברית. מה לך מקבלים? קיבלתי 764. יואו, אתה קיבלת את הסביבה יותר טובה. אני מחכה לכם, אורי, איך קוראים לך? דלתא, 1, 2, 3, 3, 4. טוב, דבר עם הזמנה הזאת. לא מוצא. קוראים לו באמת יחד, קוראים לו. זלדה חפש להם שושר מו? זלדה חפש להם שושר מו? לא, זלדה 1, 2, 3, 4. אוקיי. זלדה 1, 2, 3, 4. איזה הקטע המצחיק במשחקים יש! זה הכי דפוק בעולם, כי אתה יודע, יש לך את הזלדה, את המספרים וזה. אז הלו, I am זלדה 1, 2, 3, 4. אז זה עדיין מצחיק אותי שפחתי שהמשתמש הקודם שלי באקדמיק, אז המשתמש הקודם שלי בעולם האחר, קראתי לה ביצי ביטון. זה אחר שם. אתה רבת לפארטי? דני! מה המצב? זלדה, מה המצב? זה רדן 11. אתה גם כזה? כן! רוצה לנו שבגניב? יואו, איזה מגניבים אנחנו! רוצה לנו שבגניב?
דבר הכי מוגים שיש, רגע. שלחתי לך בסיסת חברות. בוא אליי? כן, אני יודע, גם אני שלחתי. סקה אליי. סקה אליי. רגע, לא. עכשיו סקה אליי, אני עושה משהו קטן. יושב. אומייגאד, אתה מעונן פה ברחוב. מה אתה חושב לעצמך? איזה ילדה קטנה משוקעת. נו, זה מה שאני חושב. כן, תן לי צליטה, אין? יא, בוא נלך לקווסט. יאו, צ'קיו. די, נו, בוא נלך לקווסט. כמובן, אי אפשר בלי דרך סתם. רגע, אני צריך לשנת לקווסט. סקל השנייה. איזה? סקל השנייה. רגע. What do you want? What do you want? סגל לי שנייה. I want your dick. I hope you are smarter than my last student. דני, ארבע של ריקוד. Oh yeah. איפה אתה זלדה? אנחנו מתנגדים לך זלד? אנחנו עוקדים שבירה זלד? דני מרדיס את האתר, יאללה בוא. צודק, ריקוד חדש. אני אחרי זה כזיזגי דני. זה למערצים שלי. תגיד, אורי. מה אתה עושה? מה? מה אתה עושה? אני? אל תסתכל, זה אישי. אני מתלבש. מסכנה ילדה. רגע, דני, אני אתן לך משהו יפה, קח. טוב, בוא נזוז. וזה כעס. וזה ככה. התלבשתי, התארגנתי. דני, אם אתה בדיוק אליך. תהיה שנייה, דני. מה שוחקת על קל? קל, בוא. בוא כבר. איפה אתם? אני בשפורטל. הנה צד, מה? ילדה. ילדה, נהלה, כנס. פשעת שם. בוא נלך עם סימה שמזמן עשיתי. אני אראה לך את הביצועים של... שנייה, אני רוצה לבדוק משהו. סבבה. נו כבר! מי יתו את הגרוע? אוקיי. רוצה... תגיד, אתה רוצה עוד משהו מגניב? אורי. מה? תסתכל עליי. זה אני מקבל? אני מקבל דבר כזה? זה העבודה הכי מגניבה בעולם. אגב, הנה, אני עכשיו אחבר אותך. עכשיו אני אראה עוד משהו מגניב. תסתכל עליי, רואה אותי. מגניב, דבר טוב. גם כן, זה. ובוא נראה. בוא נתקדם. שכחתי, מסתער, שכחתי רצח. זהו. אוקיי, ואחרון, כן. זה יותר רוע. שמת אותי בתוך בועה, לא מתבייש? בוא. אשכרה, כן, לא מתבייש. אז בוא. בוא נשמיד את דני ווי! בוא נשמיד את דני ווי. אנחנו מתחילים את הפרק הבא. ווי! 10 דקות עברו, זה מה שקורה. של 20 דקות בעוד. של 20 דקות, אנחנו חוגגים 20 דקות של צילום בעוד.